כדי לדווח פעילות גופנית, לחצו על הכפתור ספורט בשלב 2, ועל הוסף פעילות ספורט ליום זה בשלב 3. בוחרים את השעה. ממשיכים לבחירת סוג הפעילות על ידי לחיצה על הוסף אימון. וכעת נותר רק לדווח כמה פעילות עשיתם. שימו לב, אופניים, ריצה והליכה דווחו לפי קילומטרים, וכל השאר לפי זמן. האתר מחשב אוטומטית את כמות הקלוריות שנשרפה, ואם עשיתם טעות בהגדרת משך האימון, תוכלו ללחוץ על כפתור ארוך ולשנות. תוכלו להסיר פעילות על ידי לחיצה על כפתור מחק. וכמו שראיתם קודם, לפעילות הגופנית יש רווח נוסף אצלנו. באותו יום שאתם עושים פעילות, האתר יגדיל את תקציב המנות היומי שלכם. כלומר, אתם מרוויחים יותר אוכל ועדיין מרזים באותו קצב. כך תוכלו לראות ולהפנים את ערכה האמיתי של פעילות הספורט לאיזון הקלורי שלכם. אתם צריכים לאכול את התוספת הזו כדי לא ליצור מחסור קלורי גדול מדי, כפי שכבר דיברנו בעקרונות השיטה. בלחיצה על הלינק משקל, תוכלו לראות את מצב המשקל הנוכחי שלכם יחסית לטווח המשקלים הנכון עבורכם ויחסית למשקל ההתחלתי. כמו כן יופיע הסיכום של כמה ירדתם בחודש האחרון ועד כה. בשלב 3 תוכלו לבקש דוחות לפי תקופה של חודש האחרון, 3 חודשים או כל התהליך. כדי לדווח משקל, תלחצו על הזן דיווח משקל, תרשמו את המשקל של אותו יום, ותלחצו על עדכן משקל חדש. בלחיצה על הלינק ניהול המוצרים שלי, בשלב 2 תעברו לדף המאפשר הכנסת מוצר מזון לבסיס הנתונים בתיק האישי שלכם. בנוסף, דף זה יאפשר לכם לעדכן מוצר שכבר הכנסתם במידת הצורך. כדי להוסיף מוצר חדש, נרשום תחילה את שמו ואת משקל היחידה שאותם אוכלים. כעת לכל מוצר יש סימון תזונתי שבו כתוב כמה גרמים של פחמימות, חלבונים ושומנים יש ל-100 גרם. את הערכים האלה אתם מעתיקים לשדות הרלוונטיים בדף זה. פחמימות הם בעצם אצלנו השומנים, הסוכרים, חלבונים ושומנים. תלחצו על שמור והמוצר יתווסף לרשימת המוצרים שלכם. במידה ועשיתם טעות, לחיצה על כפתור עדכן מוצר, תעלה אותו חזרה למקום הדיווח ותוכלו לשנות. הערכים שמופיעים הם לפי הערכים ל-100 גרם כפי שהעתקתם מאריזת המזון, ולא ערכי המנות של השיטה. בהמשך, כשתרצו לדווח את המוצר המזון לארוחה, הוא כבר יופיע לפי ערכי המנות של השיטה. בלחיצה על הלינק ניהול הארוחות המועדפות, תוכלו לנהל את אותן ארוחות שכבר דיברנו עליהן בעבר, וכן תוכלו להוסיף מתכונים של בישול או מאפה שאתם עושים בבית ולתרגם אותם לשיטה. וכיצד יוצרים מתכון כזה? מדווחים אותו כארוחה לכל דבר, רק תעשו זאת על תאריך מהעבר כדי לא לשבש את הדוחות של אותו יום. כרגיל, מגדירים שעה וסוג ארוחה. זה ממש לא משנה מה אתם מגדירים, כי בין כה וכה זה לא חלק מהדיווחים שלכם. בוחרים את המוצרים של המתכון, לדוגמה קמח,
גבינה, ביצים וכדומה. כרגיל, הם מתווספים בכמויות של יחידה אחת. תשנו אותה אם הכמויות הן שונות. כעת מקבלים את ערכי המנות עבור כל המתכון. כדי לשמור אותו, לוחצים כרגיל על שמור ארוחה, זו לא המעדופים שלי. כעת נותר רק לתת לו שם. פשטידה לדוגמה, וללחוץ על שמור. הוא יתווסף לרשימת הארוחות המועדפות שלכם. כאשר תרצו לדווח לחלק מהארוחה, אתם פשוט תעשו עליו כרגיל חיפוש. ושימו לב כשאתם בוחרים, אלה הערכים לכל המתכון כולו. אם אכלתם למשל רק רבע מהפשטידה, תרשמו בכמות 0.25. בנוסף, תוכלו להשתמש בחוברת המתכונים שלנו שכבר נמצאת בבסיס המזונות של האתר. אם תעשו חיפוש על המילה איזון, תוכלו לראות את כל המתכונים שלנו כשהם כבר מתומחרים ליחידה. כלומר, אם המתכון הוא ל8 סועדים, אז כאן יופיע התמחור לסועד אחד. המתכונים האלה הם מאוד מומלצים, הם טעימים וקלים להכנה. הרווח העיקרי הוא שהם בנויים לפי רוח השיטה. כמות השומנים מעטה יחסית, ריכוז הסוכרים ליחידה לא גבוה מדי וכדומה. רק אל תשתמשו בהם כדוגמה למשהו שאכלתם אם לא עשיתם ספציפית את המתכון שלנו. אחרת כל הערכים הם לא נכונים. ואפרופו מתכונים, תחת מנות ממסעדות, הכנסנו מזונות שהם כבר מתכונים שלמים, כפי שמתבשלים במסעדות או בבית. אבל שימו לב, הם רק מייצגים את המנה ונותנים מושג מאוד כללי של מה שיש בה. רוב המנות פה לא מייצגות במדויק את מה שבפועל אכלתם, ולכן צריך להיזהר כשמשתמשים בהם. אם כל יום תהיה מנה אחת או יותר מאלה, זה עלול להשפיע לרעה על התוצאות של ההרזיה. כדי לרזות ביעילות צריך לבחור במיוחד את המנות הבסיסיות, החזה עוף, הפיתה, האורז, סלט וכדומה. מצד שני, יש גם מנות שהן יותר ברורות בהערכה שלהם. למשל, יש לנו ערכים של ארומה, שכאן אפשר לסמוך על הכמות, כיוון שמכינים אותה אותו דבר בכל סניף. ויש לנו עוד דברים נוספים. לכן, אם כבר אוכלים בחוץ, עדיף לקחת מהם.